טוב, אז אנחנו ממשיכים. מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמאי. גוי שהגיע לפני שמאי. אמר לו, גיירני על מנת שתלמדני כל התורה כולה. כשאני עומד על רגל אחת. הוא רוצה ללמוד את כל התורה כולה כשהוא על רגל אחת. דחפו באמת הבניין שבידו. אמר לו, תלך, תלך, ולא... אתה לא רציני. שלח אותו משם. בא לפני הלל. אז אותו אחד הלך לפני הלל, הלל הזקן. וגם כן אמר לו, גיירני על מנת שכל מה שאני עומד על רגל אחת, אני מוכן שתגייר אותי. אמר לו, דהלך סני לחברך לא תעביד. זוהי כל התורה כולה. ואידך פירושה זיל גמור. אז הוא אמר לו, כן, אם תרגם את זה מהארמית לעברית, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך. שזה בעצם המשפט ההפוך, כן, ואהבת לרעך כמוך, תאהב את השני כמו שאתה אוהב את עצמך, וכמו שאתה לא אוהב שלך עושים דברים שאתה לא אוהב, אז אל תעשה לשני מה שהוא לא אוהב. זה בעצם אמר לו, ואהבת לרעך כמוך, אבל בהפוך. בשלילה. טוב. למה הוא היה צריך להגיד לו את זה ככה? למה הוא לא אמר לו, ואהבת לרעך כמוך? מדברים על זה, למה הוא הפך את הנוסח. אבל יש לזה הסבר, וזה עניין בפני עצמו. זה יכול להיות מאוד מאוד הגיוני, ויכול להיות מאוד מאוד בסדר לכולנו לחשוב שבאמת, ואהבת לרעך כמוך, כן, דרך ארץ קדמה לתורה, זה באמת, זה דבר שהוא הקדמה חשובה מאוד לכל התורה כולה. אבל אנחנו לא כל כך רואים איך בתוך ואהבת לרעך כמוך נמצאת כל התורה כולה. הוא אמר לו, זו כל התורה כולה. ואידך פירושה, רק את כל הפירושים, לך תלמד. איך בתוך ואהבת לרעך כמוך נמצאת כל התורה כולה? לכאורה, כל התורה כולה, תודה. לא נמצאת בתוך ואהבת לרעך כמוך, כן? יש לנו שבת, שבת, איפה נמצאת שבת בואהבת לרעך כמוך? יום כיפור, בשר וחלב, מה הקשר לואהבת לרעך כמוך? צריך להבין את זה. רש"י אומר מילים, בואו נקרא את הרש"י. רש"י אומר, מה זה ואהבת לרעך כמוך? מה זה, מה ידעלך סני לחברך לא תעביד? אז הוא אומר לו, רעך ורע אביך אל תעזוב. זה פסוק במשלי. את החבר שלך ואת החבר של אבא שלך אל תעזוב. מי זה? מי זה החבר שלי ושל אבא שלי? כאילו חבר במשפחה, חבר דורות. מי זה? זה הקדוש ברוך הוא. אל תעבור על דבריו, שהרי עליך סנוי שיעבור חברך על דבריך. אז רש"י אומר לנו שמה הכוונה, מה ידעלך סני לחברך לא תעביד? אתה לא אוהב שמה שאתה רוצה החבר שלך לא עושה. אתה אוהב שמה כל מה שאתה רוצה החבר שלך יעשה. אותו הדבר יש לך גם כן חבר, זה הקדוש ברוך הוא. והוא גם רוצה ממך דברים. אז כמו שאתה לא אוהב שעושים לך מה שאתה לא אוהב, אל תעשה מה שהוא לא אוהב. ומה הוא לא אוהב? יש תרי"ג מצוות. ואידך פירושה זיל גמור. זאת אומרת, אמר לו, אם אתה מבין את הפרינציפ הזה של ואהבת לרעך כמוך, אז החבר הכי טוב שלך זה הקדוש ברוך הוא. תאהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, וכמו שאתה אוהב לעשות כל מה שאתה אוהב לעשות, תעשה גם מה שהחבר שלך אוהב לעשות. עכשיו, אתה אומר לו, מה החבר שלך אוהב לעשות? מה הקדוש ברוך הוא אוהב רוצה שתעשה? ואידך פירושה, את כל הפירושים, כל מה שהתורה מצווה, לך תלמד. זיל גמור, לך תלמד. גמור זה יש כמו גמרא. גמרא זה ללמוד בארמית. לך תלמד. פשוט מאוד. אבל עדיין הדברים צריכים ככה יותר ביאור, יותר התאמה, יותר ככה להיכנס קצת לעובייה של קורה, ובואו נעשה את זה לאט לאט. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אהבה מקלקלת את השורה. יש מה שנקרא שורה, מה זה שורה? שורה זה כמו שורת הדין. איך צריך להתנהג? יש איזה דרך מסוימת, צריך להתנהג בה. זה שורה. כשיש אהבה זה מקלקל את השורה, לא עובדים לפי איך שצריך, האהבה גורמת לעשות דברים אחרים. בהיפוך, שנאה מקלקלת את השורה. כשאדם שונא מישהו, אז הוא לא מתנהג איתו כמו שהוא היה צריך להתנהג איתו, אלא עושה דברים אחרים. אז גם האהבה וגם השנאה מקלקלים את מה שנקרא את שורת הדין, את הצורה הנורמלית, איך מתנהגים. מקלקל. הוא מביא דוגמה, עוד הכתיב, הישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועלהו לעולה. אומר לו, בבקש ממנו לשחוט את הבן שלו. הילד הזה הוא חיכה לו 100 שנה עד שהוא נולד. דבר שמאוד קשה. אברהם אבינו קם מוקדם בבוקר לעשות את זה. והוא כל כך מזדרז
שהוא לא מבקש מהעבדים שלו לחבוש את החמור, אלא הוא בעצמו חובש את החמור, הוא מזדרז. ככה עד שהוא יגיד, ועד שילכו, ועד שיקומו, ועד שיעשו, הוא בעצמו עושה את זה. אדם זקן, אברהם אבינו היה בן 137, אז אדם מבוגר, הוא בעצמו מזדרז, קם מוקדם בבוקר, חובש את החמור, לבד, הכל טק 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 טק. מה הלחץ? הקדוש ברוך אמר לו, תקח, קח נא את בנך את אחיך אשר אהבת את יצחק, הוא לא אמר לו מתי. אתה יכול היום, אתה יכול מחר, עוד שבוע, עוד שנתיים, עוד 20 שנה גם כן. לא אמר לו מתי. מה הלחץ? אז אומר רשב"י, אהבה מקלקלת את השורה. אברהם אבינו כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא, שהוא מבקש ממנו משהו, הוא ישר רץ, קם מוקדם בבוקר, ולבד חובש את החמור. אהבה, זה לא שורת הדין, זה לא להתנהג ככה. לאט לאט, לך להתפלל, תאכל משהו אחר כך, תעשה סעודה עם יצחק, תיפרדו, תעשו. תגידו לעבדים, תכינו את החמורים, לאט לאט, יש דרך. גם להזדרז יש גבול. לא, אבל הוא כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא רץ, הוא רץ. בהיפוך אנחנו מוצאים את פרשת השבוע שלנו, אצל בלעם. אצל בלעם כתוב, והיה קם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו. הוא לבד חובש את האתון. ושואל רשב"י, לא היה לו עבדים שיעשו את זה? בלעם הרשע, לא היה לו עבדים. לא, שנאה מקלקלת את השורה. הוא כל כך שונא, הוא מרגיש שיש לו רשות הולכת לפגוע בעם ישראל, והוא כל כך שונא אותם, זה בוער לו. על הבוקר הוא קם, קם מוקדם, חובש את האתון שלו, לבד, הכל לבד, מהר, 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 מהר. השנאה מקלקלת את השורה. רגע, לאט לאט, מה הלחץ? לא, מיד. הוא לא יכול, הוא כך שונא אותם. שונא. אותו הדבר אנחנו מוצאים אצל יוסף. כשיעקב אבינו מגיע למצרים, אז כתוב שיוסף ויאסור את מרכבתו, הוא לבד קם בבוקר, אוסר את המרכבה שלו ורץ לראות את יעקב. יוסף, משנה למלך, יש עבדים שיעשו את זה, למה הוא צריך לבד? הוא כל כך אוהב את יעקב, אבא שלו סוף שהוא הגיע אחרי 22 שנה שהוא לא ראה אותו, הוא נחטף ממנו בנסיבות טרגיות, קשה. סוף סוף אבא מגיע, הוא לא יכול לחכות עד שזה יהיה לבד. בקריאת ים סוף אנחנו מוצאים שנאה מקלקלת את השורה. ויאסור את רכבו ואת עמו לקח עמו, פרעו כל כך שונא את עם ישראל, כשהוא יוצא לרדוף אחריהם בקריאת ים סוף, ויאסור את מרכבה, הוא לבד אוסר את המרכבה שלו. ורודף. רגע, אתה פרעה מלך מצרים, תחכה שיארגנו לך. הוא כל כך שנא אותם. מיד קם, הוא בעצמו עושה דברים שהעבדים צריכים לעשות. שנאה מקלקלת את השורה והאהבה מקלקלת את השורה. זאת אומרת, כשיש לנו השורה, שורת הדין זה דבר שהוא באמת שייך לשכל. מה צריך, מה לא צריך, זה מאוד קר, הגיוני. יש נהלים, כל דבר איך הוא נעשה. אהבה ושנאה זה לא שייך לשכל, זה נמצא בלב. כשאדם יש לו דחפים, מידות, אהבה, שנאה, זה גועש בתוכו, זה מזיז אותו, זה מזיז אותו, הוא לא עובד עם השכל. מה שהשכל אומר לו, תשמע, רגע, צריך ככה, צריך ככה, אז עזוב, אני לא יכול, אני לא יכול. אהבה והשנאה מקלקלים את השורה, זה לא עובדים כמו שצריך. עושים דברים שהם מעבר, דברים שהם מעבר. זה אהבה וזו שנאה. שנאה תעורר מדנים. כשיש אדם שהוא שונא מישהו, כן, לפעמים רואים את זה כשילדים משחקים, פתאום מגיע איזה ילד אחד, הוא כולו אכול קנאה. הוא רואה ילדים משחקים, הוא אכול קנאה, אבל הכל שרגוע, הכל שקט. אז הוא מגיע, הוא אומר, תגיד לי, מה אתה רוצה עד שבאת הכל היה שקט? למה אתה... יש פה שנאה, יש פה קנאה, יש פה משהו פה ששורף אותו מבפנים, אז הוא מתחיל, שנאה תעורר מדנים. אין שום דבר שם, הכל רגוע, כולם מסתדרים, אבל הוא מעורר דברים, הוא עושה דברים כדי שיהיה בלגן. שנאה תעורר מדנים. מאידך גיסא, ועל כל פשעים תכסה אהבה. כשאדם אוהב מישהו, מאוד אוהב מישהו, הורים אוהבים את הילדים שלהם, הילדים לפעמים מתנהגים לא יפה. מעבירים, לא מפסיקים לאהוב את הילדים בגלל זה. אבל הילד לא מתנהג יפה, הילד לא בסדר. על כל פשעים תכסה אהבה. זאת אומרת, שנאה, אין כלום, השנאה מעוררת דברים. לפעמים יש משהו, אבל אם יש אהבה, זה מנקה, מתעלמים מזה. כל כך אוהב אותו, מה אבי, לא נורא, שיהיה, מה? כפרה. שנאה תעורר מדנים, ועל כל פשעים תכסה אהבה. אנחנו רואים פה את המנגנון הזה, כן? שכשיש שנאה וכשיש אהבה, זה מקלקל את השורה. מקלקל את השורה, לא מתנהגים בעצם כמו שבדיוק צריך להתנהג. שקצת אחרת. למה זה קורה ככה? למה זה קורה ככה? כשאנחנו, כל אחד כן מסתכל במראה, רואה את עצמו.
והוא יודע בדיוק, כל אחד מכיר את עצמו. כל אחד מכיר את מרת נפשו, איפה הוא בסדר, איפה הוא לא בסדר. אבל אנחנו חיים די בסדר עם עצמנו. אנחנו לא מענישים את עצמנו. לא, היום קמת מאוחר לתפילה, היום אתה לא תאכל ארוחת בוקר. כך האדם אומר לעצמו, לא, לא, הוא יאכל, הכל בסדר. הוא לא מעניש את עצמו. ועל כל דבר ככה זה לא יהיה. אדם מאוד מקבל את עצמו. למה? כי מה זאת אומרת, זה אני. מתי קשה לנו לתפקד עם מישהו, מתי אנחנו מפעילים שורת הדין, מתי אנחנו מפעילים את זה? כשזה לא אני. כשיש זולת, זולתי, לא אני. לעצמי אני תמיד סולח, כי זה אני. נו, אז מה זה אתה? אני אוהב את עצמי. אהבת העצמי זה הדבר הכי חזק שיש לבן אדם. הוא אוהב את עצמו. אם יש בן אדם שמתחיל לסנות עצמו, אנחנו כחברה מאפיינים אותו כחולה, כחולה נפש, מאשפזים אחד כזה. באופן טבעי, על כל פשעים תכסה אהבה, זה לא משנה מה אנחנו, כמה אנחנו מוכשרים, כמה אנחנו נחמדים, כמה אנחנו טובים, כמה אנחנו יפים, זה לא משנה. אנחנו אוהבים את עצמנו. כשאדם מתחיל לסנות עצמו, זה יכול להגיע לדברים מאוד מאוד קשים גם. אנחנו מזהים, זה אדם לא נורמלי. זה לא נורמלי. למה? כי אדם אוהב את עצמו. אם הוא לא אוהב את עצמו, הוא לא נורמלי. אבל כשאדם נורמלי, כשהוא אוהב, אז הוא לא רואה את החסרונות של עצמו. איך יש כזה משפט עממי שאומר שגמל לא רואה את הדבשת של עצמו. הוא רואה את הדבשות של כל הגמלים האחרים, איזה גב עקום יש להם, שגאים לכם נראים, גועל נפש. אבל תסתכל על עצמך, איזה גב לך יש. גמל לא רואה את הדבשת, הוא אוהב את עצמו. כשאנחנו אוהבים מישהו, אז האהבה בעצם מחברת אותו אלינו. אני מזהה אותו כמו אני. כן, למי מכם שיש ילדים? או בעזרת השם לכולכם יהיה בעזרת השם גם יהיה ילדים. ילד זה... ההורה מרגיש שהילד זה הוא. הוא מוכן למות של הילד שלו. אני זה הילד והילד זה אני. הילד שלי. אני אוהב אותו. האהבה, הפירוש שלה הזה, זה מחבר אותו אליי. כשזה מחבר אותו אליי, אני בעצם מתייחס אליו כאילו זה אני. כאילו זה אני. כשזה אני, כל פשעים תחסי אהבה. אהבה מקלקלת את השורה. אוי ואבוי לנו, אם ההורים שלנו היו עובדים איתנו בתור ילדים בשורת הדין. מגיע, לא מגיע. מגיע, לא מגיע. לא היינו גדלים. כראה אין ילד שלא מלכלך ולא... ילדים. ילד זה ילד. כדי שהוא יגדל, יצליח להגיע לבגרות ושיספיקו לחנך אותו לפני שיגמרו אותו כי הוא מתנהג לא יפה. צריך המון המון אהבה. הוא מחובר להורים שלו. ההורים שלו אומרים שהם זה הוא. אז הם מעבירים. אהבה היא מחברת, אהבה היא מדבקת. כן, בטח שמעתם את זה המון פעמים, אבל... כן, אבל זה העומק של העניין. אהבה בגימטריה זה 13. 13 בגימטריה זה 1. 1 בגימטריה אהבה. כי כשאוהבים מישהו, זה בעצם נהיה אחדות, זה נהיה 1. מחובר. אהבה זה 1. כשאנחנו אומרים כל יום, פעמיים ביום אנחנו מצווים. קבלת עול מלכות שמיים. אנחנו מקבלים על עצמנו שבורא עולם... הוא אדון הכל, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בתורה, מה המילה הבאה אחרי האחד הזה? ואהבת. כשאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה אומר שכל מה שקורה סביבי, כולל אני, זה הכל, זה בורא עולם. הכל שלו, הכל ממנו, הכל מאיתו. עכשיו, כשזה ככה, זה מלחיץ אותי. אגב, איפה אני בתמונה? אבל אני רוצה את זה. איפה אני? אני צריך להיות מחובר לתוך הדבר הזה, להיות חלק מתוך האחד הגדול הזה. אתה רוצה להתחבר? להתחבר זה יש רק פטנט אחד. ואהבת את השם אלוקיך. אם אתה אוהב, אתה מחובר לתוך זה, אתה ובורא עולם זה אחד. הכל טוב. הכל נהיה מקסים. גם אם לא הכל בדיוק טוב, כמו שרציתי. אין שום תלונות. הכל טוב, הכל עובר. אתה אוהב את בורא עולם. עבודת השם יושבת על האחדות הזאת. השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת. תתחבר לתוך זה. ואהבת. פרשה שנייה, והיה אם שמוע תשמעו על כל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום, לאהבה את השם אלוקיכם. מה עכשיו לאהוב? בלי לאהוב, בלתי אפשרי. אדם שקם בבוקר אומר, רק שנייה, מה יש לי היום לעשות? המון דברים. רגע, רגע, אבל מה בורא עולם רוצה ממני? את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. אין לי חיים. כשהתורה והמצוות באות עלינו כמו איזו נפילה כזו עלינו, זה קשה. אבל אם אנחנו אוהבים את בורא עולם, כן? מישהו אוהב מאוד מאוד את אמא שלו. ועוד, מת עליה. מת.
והוא נמצא בבית, ואמא חוזרת מהעבודה, והיא גמורה מהעייפות. אם אתה מאוד אוהב את אמא שלך, אתה לא תחכה שיגיד לך, מאמי, תעשה לי טובה, תמזוג לי כוס מים. אמא, תשתי משהו, שבי, אני אעשה לך, אני אביא לך, אני... אבל אתה, איך שאנחנו מכירים אותך, אתה דווקא אתה די עצלן, קשה לך לזוז מהמקום שלך. אבל כשאתה אוהב את אמא, אמא זה אני, כשאתה צמא, אתה לא קם לשתות. כשאתה עייף, אתה לא הולך, מה? אתה רואה, כשאתה מחובר, אתה לא מרגיש שזה עול. כשילד לא מחובר להורים שלו, כל בקשה הכי קטנה שאבא או אמא יגידו, אוף, עוד הפעמים. מה עכשיו? קוראים לו. היי, מה עכשיו? קשה לו. הוא לא מרגיש מחובר, אבל כשמישהו אוהב, הוא לא מחכה שיבקשו, הוא רוצה לעשות. שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, זה אומר, אם אתה רוצה לעבוד השם נכון, זה לעבוד עם הדבר הזה של ואהבת. לאהבה את השם אלוקיכם. אחרת זה מאוד קשה. אחרת זה עול, עול כבד, עול כבד. אז הצורה של עבודת השם היא תמיד היא בחיבור. כשאנחנו אוהבים מישהו, אז אנחנו מנשקים אותו. הורים מנשקים ילדים. כן? כשמחברים שני בני זוג, אז יש צורת נשיקה שזה ישקן עם נשיקות פיו. כן? זה פה לפה. נשיקות מפה לפה זה בין בני זוג, שזה חיבור בין שניים שהופכים להיות לאחד. כן? בעל ואישה זה שני חצאי נשמה. שם יש, כתוב בסורה הקדושים, מה זה הדבר המטופש הזה שנקרא נשיקה? מאיפה הביאו את זה? תפוס בתינוק קטן, להפעיל עליו פומפות. תגיד לי, מה אתה... ילדים לא אוהבים את זה. אתם צוחים שהייתם קטנים, לא אהבתם את זה. מאיפה הגיע הדבר הזה שנקרא נשיקה? נשיקה זה מקום החיות, פה אנחנו נושמים. זה הפה. כן? זה חיבור כביכול של הנפש לנפש, כתוב בספרים הקדושים. מפה זה מגיע. חוקרים, כן? סוציולוגים, פסיכולוגים, לא יודע כל הדברים האלה. הם מחפשים מה המקור למנהג הזה שהוא מקובל בכל העולם, למושג הזה שנקרא נשיקה. לא מוצאים מקור הגיוני למה זה, למה זה, מאיפה זה בא, מה זה בא לבטא. כולם עושים את זה. אבל מאיפה זה בא? בספרים הקדשים כתוב, זה חיבור שהם קוראים לזה רוחין ברוחין, הרוח והרוח. מהפה יוצא רוח, זה בעצם ההבל, הנשימה שלנו. נשימה זה כמו נשמה. זה חיבור של הנשימות שלנו, של ה... כשאוהבים מישהו, מנשקים אותו. כן, תראו בכל מקום שאתם רואים, אמא עם ילד, אם נשק אותו, הוא בא לאכול אותו. כשאוהבים מחוברים, מדובקים, זה המושג של לאהוב. כשאנחנו עושים הקדמה לקריאת שמה, קריאת שמה יש ברכות קריאת שמה. בשחר מברך, שתיים לפניה ואחת לאחריה. יוצר המאורות ואהבת עולם. בערב מברך שתיים, ואחר כך יש גאל ישראל, אחרי קריאת שמה. בערב מברך שתיים לפניה ושתיים לאחריה, מעריב ערבים ואהבת עולם, ואחרי זה גאל ישראל ושומר עמו ישראל. כן. שתי ברכות לפני ושתי ברכות אחרי. מה הברכה שלפני קריאת שמע? מה ההקדמה? אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הוא אוהב אותנו. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים אותנו לימדת. הוא נתן לנו את התורה ואת המצוות. על כן, ולכן מה? אנחנו אומרים על כן. ואיזשהו לכן. אתה אוהב אותנו, זה ההקדמה של ואהבת, תאהב אתה את השם. אבל אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. ואז יש על כן. בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך. גם כשאנחנו קמים, גם כשאנחנו הולכים לישון, טוב, אז רק כשקמים ורק כשהולכים לישון. לא. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. כל הזמן, יומם ולילה. הגזמנו. מה הייתי? קצת לנשום, בין לבין. כשאתה אוהב משהו, אתה לא מחפש כמה שפחות, אתה לא מחפש כמה שיותר. כן, מי שאוהב כסף. עכשיו, כמה כסף אתה רוצה? 1,000 שקל להספיק? לא. מיליון. מיליארד. ביל גייטס. וורן באפט. שניהם ביחד. מה אתה רוצה? כמה אתה רוצה? כמה שיותר. אין גבול. כשאוהבים משהו, רוצים כמה שיותר, לא כמה שפחות. אהבת עולם בית ישראל, למך אהבת, הביטוי של אהבה זה שהוא נתן לנו את התורה ואת המצוות, זה ביטוי לאהבה. זה מתנה קיבלנו, לא עונש. על כן, בשוכבנו, אנחנו כל הזמן, כן, זה ה... כשמישהו אוהב אותי, נותן לי מתנה, אני רוצה כמה שיותר. ובאים נהגי יומם ולילה, כל הזמן, לא כמה שפחות, כמה שיותר. ברוך אתה השם, אוהב עמו ישראל. ואז, זה האהבה שלו אלינו.
ואז אנחנו מקבלים לאהוב אותו, שמה ישראל השם לא קנה שם אחד, ואהבת, הוא אוהב אותי, אני אוהב אותו. זה החיבור בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, לא חיבור של עונשים, לא ככה, פוך. בטוב, בטוב, אוהבים, כשאוהבים רוצים לעשות, לא מחכים שיבקשו מאיתנו לעשות. אם אנחנו מרגישים שכשיש לנו את ה... כן, יש כאלה שבאים, שואלים את הרב של הרב, אני חייב לעשות את זה? או לא? אסוף אתה חייב, מה אתה רוצה? כשאתה שואל אם אני חייב, זאת אומרת, אני לא רוצה בעצם. אגב, אני חייב, מה אפשר לעשות? נולדתי דתי או שאני הייתי דתי, בעיה, יש אלוקים. זה החייב... אבל מה אתה רוצה? כשאתה אוהב מישהו, אתה לא מחפש שהוא ירצה ממך. אתה רוצה. מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? עוד, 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 לא כמה פחות. מה חייב זה המינימום ההכרחי. זה כלי והנווה, הוא התנהל לפניו במצוות. מזוזה אפשר גם, לא יודע, גם ב-30 שקל לקנות. אבל למה? אולי תקנה גם אוטו ב-30 שקל? לא, רכב זה אני זה הרכב. אני מכיר, תמיד אני מספר את זה, שאנשים באים אליי, לא משנה, הזכירו פה מגודם שמירות, שאנשים באים אליי, הרב אפשר, הרב יכול להשיג לי מזוזה? אבל לא, כן, אבל די, יש מזוזה ב-30, ב-100, ב-200, ב-300, ב-400, איזה מזוזה אתה רוצה? אני אדם פשוט, אני אדם פשוט. לא, אל תביא לי הכי זול, אני אדם פשוט. פשוט, פתגר, צליה פיתוח. פשוט. הבית של המזוזה, שזה היופי מבחוץ, רק שיהיה לו יפה בבית, הבית של המזוזה הוא משקע יותר כסף מהמזוזה. שזה יפה. אתה בכלל לא פשוט, איזה רכב אתה קונה? כמה אתה משקע על הרכב? כל רכב נוסע, קנה רכב פשוט. כשאתה אוהב את עצמך, אז אתה משקע כמה שיותר. אם אתה לא מחובר לבורא עולם כשהוא אומר לי, אני לא אני אדם פשוט, אל תביא לי הכי זול. כי הוא מתבייש, בעצם אולי מתבייש, הוא אומר, תביא לי הכי פשוט. רק שיהיה קשר, זה הכל. רק לא נעים לו, זה אומר, לא הכי פשוט, אבל... בסדר. על מה אתה מדבר איתי? חיסכון של כמה עשרות שקלים? זה אנשים, אני מכרתי אנשים, היו אומרים לי, הרב, אנחנו את הקורצון של הבוקר 500 שקל. אני אומר לו, איך קורצון בוקר 500 שקל? הוא אומר לי, בדרך למשרד, אבן גבירול, אתה חונה על המדרכה, קונה קורצון 500 שקל כנס. הקורצון של הבוקר 500 שקל. מגיע למזוזה, הוא אדם פשוט. מגיע למזוזה, הוא אדם פשוט. איפה הבלוף כאן? מה, הוא לא ישר? הוא ישר. את עצמו הוא אוהב. ועכשיו, מה יחפש חניה בשביל זה? חניה? אז 500 שקל, שיהיה 500 שקל, מה? הוא אוהב את עצמו. הייתה מתבר עולם פחות, מה אפשר לעשות? אז הוא לא מוכן להשקיע. מינימום, רק מה שחייב. ככה לא בונים עבודת השם. ככה לא בונים עבודת השם. אהבת עולם בית ישראל. אנחנו אומרים, איך אומרים, מי שלא שם, אז צריך לחשוב מה הוא אומר כשהוא אומר את זה. הוא לא רציני. אתה מדבר לבורא עולם, אתה לא מתכוון למה שאתה אומר. אז גם מי שלא אוחז שם, לפחות יגיד, הלוואי ואני אהיה שם. עוד ערב אני אגיד את זה, ועוד ערב, אולי בסוף ירד ה... אבל זה העניין, פה העבודה. שבת. אם תשימו לב בשבת, אז יש נוסח מיוחד, זה לא התפילה של יום חול, כשאני אומר תפילה, זה תפילת 18. בשבת התפילה, אם תשימו לב, אז יש ביטויים מיוחדים לשבת. חוזר שם באהבה וברצון, וחוזר שם גם כן מנוחתנו, רצנה במנוחתנו. זה מילים שחוזרות, מנוחתנו ואהבה ורצון. למשל, אם יצא, יש חג, בחג לא תמצאו את המילים האלה, לא באהבה וברצון ולא מנוחתנו. ואם יוצא שבת בחג, אז אתם תראו שבתפילת החג יש סוגריים, להוסיף באהבה ורצון, לא נרצה מנוחתנו, להוסיף. למה? בחג אין מנוחה, בחג אין אהבה ורצון. שבת זה בעצם, כל ימות השבוע מכינות את השבת. זה כמו שה-6,000 שנה שהעולם יקיים, מכינות את האלף השביעי שהוא השבת. זה העולם הבא. בעולם הבא בעצם אנחנו נתחבר לבורא עולם. ושבת זה מעין עולם הבא. דוגמית כזו. בשבת, כל מי ששומר שבת, אז הוא מרגיש ששבת זה לא עוד יום. הוא יכול לעשות אותו דבר שהוא עושה ביום חול, יישב, כן, על כיסא בגינה.
מסתכל על הגינה, על השמיים, לא משנה, במרפסת. זה אותה מרפסת של אתמול. לא, לא, אותו כיסא, אותו מרפס, אותו נוף בדיוק. בשבת הוא מרגיש משהו אחר. יש פה נשמה יתרה, יש פה איזה משהו שיורד עלינו. שבת זה היום השביעי, זה הספירה השביעית. ספירת המלכות. ספירת המלכות זה אומר שאנחנו מקבלים את מלכותו עלינו, והוא שורה עלינו. השראת השכינה זה יורד עלינו. זה שבת. מפה מגיעות ההרגשות של שבת. שבת זה תחושה מיוחדת. בורא עולם, בורא עולם בא אלינו, איתנו, מרגישים את זה. ואז אנחנו מרגישים את המנוחה. מנוחת הנפש. הנפש שהיא כל השבוע היא מצוזזת כי היא עובדת לקראת שבת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? כל השבוע אנחנו לדבר. בשבת הגענו למחוז חפצנו בשלום. אז יש מנוחה. חג, חג זה משהו אחר. חג זה לא העניין הזה. והיות שבורא עולם שורה עלינו בשבת, הוא מתחבר אלינו, וזה בעצם פה המנהג של להגיד שיר השירים בשבת. כניסת שבת, שיר השירים, ישכנו מנשיקות פיו, כן? כל שיר השירים הרי זה משל, כן? הדוד והרעיה זה בעצם עם ישראל ובורא עולם, על הקשר ביניהם. ושבת זה הקשר. ומה יש בין בעל לבין אישה כשהכל תקין? אהבה. אומרים בתפילה, באהבה. מה זהו ברצון? כשיש אהבה יש הרבה רצון. לא מחפשים מה חייבים. מחפשים מה רוצים, לתת עוד ועוד ועוד, רק לתת. בשבת זה הנוסף של התפילה, רצה במנוחתן. אנחנו אומרים, כן, חזל אומרים, אין מנוחה לאישה, בגלל תרות לומדים את זה. עכשיו נעמי אמרה את זה לרות ואורפה, אמרה להן, ומצאנה מנוחה אישה, בית אישה. כל אחת תלך, תמצא מנוחה בבית בעלה. כשאישה מתחתנת, היא מרגישה את המנוחה. זהו, היא מיושבת, היא מסודרת. אנחנו בשבת מוצאים את מנוחתנו, וזה רצינה במנוחתנו, כאילו קבל אותנו אליך. אנחנו רוצים להרגיש את המנוחה הזו בחיק של בורא עולם. הוא כביכול הבעל ואנחנו האישה. זו תחושה עילאית, מי שיודע להתחבר להרגשות האלה, וככל שמתבגרים וגדלים עם השבת, עם השמירת השבת, מקבלים איזה איכויות לא רגילות, כן? אני לא זקן, אבל גם לא ילד. כשאני משחזר לעצמי, כן, איך הרגשתי בתור ילד בשבת, ובתור בחור בשבת, רק בתור נשוי, אברך צעיר והלאה, האיכויות גדלות והולכות, גדלים לתוך זה. זה מבהיל, איזה הרגשה יש בשבת. שבת זה משהו... לא מהעולם הזה. כי השבת זה לא העולם הזה, זה מעין עולם הבא. חז"ל אומרים, שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ושבת שמה. למי נותנים מתנה? למי שאוהבים. אף אחד לא נותן מתנה למי שהוא שונא. למי שאוהבים נותנים מתנה. ושבת שמה. השבת זה מתנה. ומתנה היא ביטוי של אהבה. השבת זה בעצם היום שבו כביכול הקשר עם בורא עולם מגיע לרמה מאוד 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 גבוהה. כמו דומה, דוגמת. אפשר להרגיש משהו מעין עולם הבא בעולם הזה. זה הביטויים של הדברים האלה. אתם רואים, אנחנו שוב, כל פעם כשאמרים על אהבה, יש פה חיבור, חיבור, חיבור. מרגישים את על מה אני מדבר? טוב. בנביא כתוב, ואהבת עולם אהבתיך, על כן משכתיך חסד, על כן משכתיך חסד. וזה מוצאים הרבה פעמים בכתובים, שהאהבה וחסד הולכים ביחד. בעברית אנחנו לא כל כך משתמשים במילה חסד בהקשר הזה. חסד זה לעשות טובה למישהו. אהבה וחסד. בתפילות אנחנו גם אומרים אהבת חסד. אומרים יש ביטוי כזה. מה זה אהבה וחסד? איך זה, איך חסד קשור פה בדיוק לאהבה? יש עוד פסוק. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני זוכר לכם את החסד כשהייתם צעירים. אהבת כלולותייך. לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. הקדוש ברוך הוא זוכר לנו שאבותינו, כן, נטו לו חסד, שהם עזבו את מצרים. בסך הכל, אתם יודעים, לצאת ממצרים, משה רבנו אומר, חבר'ה, זזים, לאן? למדבר. מה מדבר? הילדים קטנים פה, תינוקות, צריכים מטרנה, איפה נקנה? מדבר אין חנויות, מה זה? מדבר זה מקום שמתים, לא חיים. מה זה לצאת למדבר? במצרים רע, אבל במדבר זה למות. זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר. חסד ואהבה. איפה החסד כאן נכנס כאן? המילה חסד היא לא כל כך במקום. לנו בעברית השימוש הוא לא כל כך מסתדר.
אבל אנחנו דוברי עברית, לא דוברי לשון הקודש. אז בואו קצת נראה בלשון הקודש מה זה קשור. הרמח"ל במסילת ישרים, אז הוא מביא מידת החסידות. חסידות, מה זה חסידות? חסידות זה נגזרת של המילה חסד. אז הוא אומר ש... אולי נעשה לזה הקדמה. חסד, מה ההבדל בין חסד לבין צדקה? אם מגיע אני ואומר לי, תשמע, אני מת, אני לא אכלתי כבר 3 ימים, אני רעב. תעשה לי טובה, אני כסף לקנות, תביא לי משהו לאכול. ואני אביא לו פת לחם, לאכול, לשבור את הרעבון שלו, כוס מים. זה צדקה או חסד? אז יש פה מחלוקת ביניכם. כשנותנים לעני שצריך, זה צדקה. מצוות צדקה זה לעני. אני שאין לו, נותנים לו זה צדקה. אם מגיע, כן, 12 בלילה, דפיקות בדלת, אני קם מהמיטה. כן, השכן. כן, כבודו, מה? יש לך אולי שוקולד למריחה? הוא אומר, 12 בלילה. הוא אומר, כן, בא לי עכשיו טוסט עם שוקולד. לא יודע, בא לי. יש לך אולי. אני מסתכל עליו ברחמנות, אני אומר, לא, בסדר, דווקא כן, בסדר. נותן לו. אני נחמד, לא תורק עליו את הדלת. בסדר. זה צדקה או חסד? חסד. זה ודאי, כולם יודעו שזה חסד. מה ההבדל? הוא ביקש אוכל, הוא ביקש אוכל. צדקה זה מלשון צדק. אם מישהו הולך למות, זה לא אתה, אתה לא אדם טוב אם אתה נותן לו. אתה חלאה אם אתה לא נותן לו. אתה חייב לתת לו. אני, הוא הולך למות, מה אתה לא תתן לו לאכול? אתה חייב לתת לו. לא תעמוד על דם רעך, זה ציווי של התורה. לעזור לשני זה לא אקסטרה, זה חובה. זה חובה, אתה חייב לתת לו. זה צדקה, צדקה זה מהלשון צדק. צדק, צדק, תרדוף, חייב לך, העולם חייב שיהיה צדק.